במהלך השבועות הראשונים של התוכנית הובאו מיטב המרצים להסביר לנו שלא, אנחנו לא באמת יודעים איך קוראים הדברים באמת. במדינת ישראל, כך גילינו, לא מספיק לדעת מאיכן מטיל הדג את מימיו, אלא איכן מותר לפי חוק לדוג או לגדל את הדג. איכן חל התוכנית לשמורה ימית המגנה על הדג, מהם התקנים לרמת הזיהום לים שבו חי הדג, אילו חוקים סטטוטוריים חלים על סביבת המחיה של הדג, ומה זה בכלל המילה הזאת סטטוטורי? אפילו עברנו סדנת תקשורת בת יומיים שלימדה אותנו את חשיבותו של נייר העיתון שאיתו עוטפים את הדג בשוק. הלב של התוכנית הן שנה ונטע, מנהלות התוכנית שאכן היו עבורנו שותפות חשובות לדרך. הצוות שכלל גם את דוקטור שרית בן שמחון ועורך דין חנוך אילסר עשו את מיטב המאמצים לאפשר לנו נחיתה רכה במשרדי הממשלה וליוו אותנו במהלך השנה. בימי חמישי התכנסנו לימי לימודים בעלי אופי דינמי שתכנה ומרצב נקבעו בהתאם לנושאים בהם הרגשנו שאנחנו זקוקים לחיזוק בהם, בין אם בנושאי תכנון, כלכלה וחקיקה. תוכנית ממשק הינה רעיון חדשני, אפילו מהפכני. וכפי שמלמדת ההיסטוריה, קידום של רעיונות חדשנים דורש אומץ. את האומץ הזה גילו נציגי משרד ראש הממשלה, משרד הפנים, המשרד להגנת הסביבה, משרד התמ"ת ומשרד החקלאות, אשר הסכימו לקחת אותנו תחת כנפיהם ולהוביל אותנו במסדרונות השלטון. כמחזור ראשון היו לנו המון חששות. חששנו שאולי לא נתקבל שאולי נתקבל בחשדנות מסוימת. חששנו מהכניסה לעולם חדש ושונה מזה המוכר לנו. חששנו מלאכזב את המשרדים השונים, את עצמנו, ובעיקר את אלו שנתנו בנו כל כך הרבה אמון, הצוות. בנוסף, דמיינו לעצמנו את הסקטור הציבורי עם כל הסטריאוטיפים שלו. משרדים משמימים עם פקידי ממשל אפורים שעסוקים בבירוקרטיה ובראייה קצרת טווח. גילינו עולם שונה לגמרי. בין כותלי הממשלה מצאנו אנשים מצוינים ומקצועיים, שעובדים ללא לאות ומתוך רצון עז לשפר ולייצר שינוי. גילינו עולם מעניין ומאתגר. גילינו סקטור שצמא לידע ולהשפעה. בתקופה סוערת של מחאות החברתיות, כשאזרחים רבים הרגישו כי המדינה אינה סופרת אותם, אנחנו הוכנסנו בזרועות פתוחות אל גשר הפיקוד על ידי צוות איכותי ומקצועי שקרא לעברנו ברוכים הבאים. בואו לעזור לנו לנווט את הספינה. המנטורים שלנו במשרדים דאגו לכך שנתקבל כשווים, כמומחים ולא כמתמחים, והשכילו להשתמש בכלל הארגז הכלים אשר העמדנו לרשותם. יחד עם זאת, גילינו שהמשרדים עצמם היה פעמים רבות שבמשרדים עצמם היה פעמים רבות חוסר יכולת לאסוף ידע, לבצע הערכת מצב עצמאית ללא תלות בחברות ייעוץ חיצוניות. דבר המונע הצטברות ידע ומומחיות במשרדים השונים. אמנם הדבר נובע פעמים רבות ממחסור בכוח אדם מתאים וגופי מחקר פנימיים, אך לא פחות מכך, מהרגל שהשתרש והאמונה כי גוף חיצוני עושה את העבודה טוב יותר. כאנשי מדע, אנו מאמינים כי הבאנו למשרדים בנוסף למומחיות שלנו בתחומים מדעיים את תכונות האופי שלנו כמדענים. ביניהם הסבלנות המאפיינת מחקר, חשיבה ארוכת טווח, ביקורתיות והרצון הבלתי מאפשר להיות אובייקטיביים ולחתור לאמת ככל הניתן, ללא השפעתם של אינטרסים צרים, משרדיים או סקטוריאליים. נכנסנו למשרדים על מנת לתווך ידע, לתרום מהשכלתנו, אבל מהר מאוד גילינו שהמערכת היחסים היא דו-כיוונית. המנטורים שלנו לקחו אותנו תחת חסותם, לימדו אותנו את העולם הכל כך שונה מזה שהכרנו, חשפו אותנו מאחורי הקלעים של הפעילות הממשלתית, וישבו איתנו לא פעם בסבלנות על מנת לתת מענה לכל שאלה שהתעוררה. גורם בלתי מבוטל שתרם רבות להצלחת התוכנית היה הקשר האישי החזק שנרקם בין העמיתים. קשר זה יצר בסיס לעזרה מקצועית והפסלה לדרך לתקשורת בין משרדית מוצלחת. בעיקר סיפק לנו הקשר האישי עמוד משענת ותמיכה אישית, מקום לשתף בהצלחות, לפרוק בו את כל הקשיים והתסכולים ולשאוב את הכוח להמשיך בדרך בה בחרנו. אנו מאחלים למחזורים הבאים של עמיתי ממשק שהשכילו לפתח קשר חברתי ומשפחתי חזק כשלנו. לסיום אנחנו רוצים להודות שוב למנטורים שלנו, גלית כהן, המשרד להגנת הסביבה, דוקטור סינר נתניהו, המשרד להגנת הסביבה, אדריכלית שירה שפירה וגברת רומנית מזר, משרד הפנים, דוקטור רותי פרום, משרד החקלאות ופיתוח הכפר, עודד דיסטל, משרד התמ"ת, גדי וייסמן, משרד התמ"ת, וסגיד אגן, משרד ראש הממשלה.
אנו רוצים להודות לאגודה הישראלית לאקולוגיה, לפרופסור מרסלו שטרנברג העומד בראשה, למועצה הציבורית המלווה ברשותו של ירום אביאב, אריאב, סליחה, לתורמים האנונימיים ולקרן התומכת בתוכנית ובמיוחד לצוות ממשק, עורך דין חנוך חילסר. מנכ"ל האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, על הליווי המקצועי והאוזן הקשבת. דוקטור שרית בן שמחון מבית ספר הממשל ומדיניות באוניברסיטת תל אביב. המנהלת האקדמית של התוכנית, על ההתלהבות המדבקת שלה. ולתמר ולדימירסקי על הסיוע בענייני משרד ואדמיניסטרציה. וכמובן למשפחות היקרות שלנו, אשר תמכו. אשר תמכו בנו במעבר שלנו מלהיות אנשי מעבדה ואקדמיה לעובדי ציבור, קיבלו בהבנה את שעות העבודה ואת הנסיעות הארוכות, וכמובן ברכות לדוקטור ניצן סוראל ודוקטור עינב סימוביץ' על קבלתן העתידית כעמיתות ממשק מחזור 2032. אנו רוצים להודות לשנה שכטרמן, שאפילו בחופשת הלידה שלה דאגה להתעדכן, ללוות אותנו במעבר המסובך מהג'ינס וחלוק המעבדה למכנס מחויית וחולצה מכופתרת. ואחרונה חביבה, לנטע ליפמן, פצצת אנרגיה צהובה, כמו שאנו מקדמים אותה, שחלקה איתנו את כל החוויות, שמעה את כל התסכולים לצד ההצלחות, ליפתה אותנו אישית ומקצועית, והייתה לאוזן קשבת עבור כל אחד מאיתנו. ובזכותה אנחנו סוף סוף מבינים איך דברים עובדים באמת, ויכולים באמת לגרום להם לעבוד. תודה, עמיתי ממשק. תודה.